כמה שניות על דגי הסלמון. דג סלמון בלועזית נקרא אילתית. סלמון הוא שם כולל למשפחת הסלמונאים, באותה משפחה גם דג השמח, פורל או טרוטה. דג סלמון מכיל המון אומגה 3 והמון חלבון. רוב הסלמון המגיעים והנמכרים בישראל גדלים בחקלאות ימית עקב הידלדלות הדגה, בגלל עליית צריכת הדגים בעולם וכמובן בארץ. הסלמון בים ניזון מסרטנים ומפלנקטון וגם מצות, ולכן צבעו של הסלמון ורוד כתום יפהפה כצבע הפיגמנטים של מזונו. בארץ מאכילים את הסלמון בתמצית של סרטנים או בפיגמנט ככה בצבע כתום, ולכן הסלמון מקבל צבע מקסים וגם הוא בריא וממש קל להכנה. אז תכינו דג סלמון טעים בקלי קלות. מטבח בקלי קלות להיקרביץ מציג יצאו חמים מהתנור, דגי סלמון בציפוי של פסטו, אגוזים, שמן זית ועוד. מעדן מאוד טעים, מהיר, בריא, קל להכנה ומאוד יפה להגשה, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מלא מתכונים טעימים ומפנקים לכל המשפחה. קישור לסרטון הדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין דג סלמון אפוי בתנור, ככה משהו מהיר, שיהיה לנו טעים. אז כך, יש לי כאן נתחי דג סלמון, תשתדלו לקנות שזה לא מעובד וזה 100% דג, אפילו בקפוא, אוקיי? אז אם אין לכם טרי, אז קפוא, שיהיה 100% דג, מאוד חשוב, אחרת זה נהיה כזה כמו סמרטוט, וזה לא, זה פחות טעים בהרבה, אוקיי? מלח טיפה. עכשיו מכיוון שאני שמה גם כאן פסטו, אז להשתדל לא לשים הרבה מלח, כי בפסטו יש מלח. עכשיו אני שמה גם פלפל שחור, מעט או לבן. יש לי כאן פסטו, אוקיי? עכשיו יש לי בערוץ גם פסטו בהכנה שהכנתי, מאוד טעים, הכנה ביתית. עכשיו יש לקנות גם פסטו במקפיא, ככה יש חברות שמוכרות פסטו מוכן במקפיא, וזה מצוין. למה? תמיד אתם יכולים לשמור ויהיה לכם ככה לשליפה ישר מהמקפיא, וזה מעולה. לא תמיד ניתן ככה לקנות, אז יש לנו מוכן וזה מקל ככה לעבודה. אני מורחת פשוט את הכל כפי שאתם רואים, שיהיה לנו נחמד. עכשיו אני קצת שמה שמן זית, למרות שיש כאן בפסטו שמן זית, אז גם לא צריך שום, שהדג יישאר לנו עסיסי. בינתיים אתם פותחים תנור ל-190 מעלות, אנחנו עופים את זה כ-10 דקות, אז זה תלוי בעובי של הנתחים. עכשיו, עדיין לא סיימנו, יש לי כאן גם עגבניות שרי, אני מפזרת, אפשר לחצות אותם כמה שאתם רוצים, תשימו. עוד אני מפזרת מלמעלה מעט אגוזי מלח ששמתי בשקית ניילון, ופשוט עם הארוך קצצתי אותם. הפסטו מכיל אגוזים, או יש כאלה שמים צנוברים, קצת שיהיה לנו קישוט. אפשר גם פלחי שקדים, אז זה לשיקולכם. חשייתיים. אוקיי. עכשיו אני לוקחת גם ענפים של רוזמרין, שייתן לנו ניחוח. אם אין לכם אז תוותרו.
אוקיי. אז זה הולך לתנור. כמו שאמרתי, 190 מעלות, כ-10 דקות. לא לייבש, זה מאוד חשוב. שזה לא יהיה לנו ככה מאוד, הצבע הוורוד מאוד יבש מבפנים. אז צריך להיות צבע הוורוד שהוא כזה נראה שומני ולא יבש. אז תבדקו עם סכין, תכניסו פנימה קצת, תרחיקו את הנתח לראות מבפנים שהכל ככה לא חי וגם אפוי. אז תודה רבה למי שהיה איתי. אני אצלם ונראה. אז כל מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה. אז תודה רבה לכולכם, ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי.